שלום רב לכל החברים, חברות, בזנתים ובזנתות. מאחר ומלגה לא נראית באופק, החלטתי פה לפרסם מתכון לכבוד ראש השנה שבא לנו עלינו לטובה, על מנת שיהיה לנו מה שנקרא ראש השנה בעל הכיפק. אז המתכון הוא מתכון למרק קרח. אז ככה, לוקחים סיר גדול, כמו סיר דגים כזה גדול, שמים בו מים, עדיף מים קרים, מחממים את המים על אש בינונית במשך בערך רבע שעה ככה, עד שהמים נהיים ממש שקופים. מוציאים מהמקפיא את קוביות הקרח שהכנו כבר מראש, שהם היו מתוך קומקום, כן? מתוך קומקום שמנו אותם שם על מנת שיהיו שקופות. מבשלים את הכל במשך, לא יודע, 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות גג, והראה לכם מרק קרח לראש השנה. אז תודה רבה.